משלי? איזה יופי! איזה יופי! טוב, אך עליכם לדאוג שיהיה זה בית עמיד, כי אחרת לא תהיה לכם שום הגנה מהזאב. מבינים? את אמרת זאב? מה? נכון מאוד. לא שמעתם על איש הזאב בשכונה? שמעת מה שקרה לגילי? לא. איזה גילי? גילי אושטין, איזה גילי? 3 שנים. מה קרה? נטרפה, פה איפה שבנו את גבעת הברושים. נו. יש שם כמה חורשה. כן. נטרפה שם. מי נטרף? גילי האושנר. אנחנו לא מכירים. 30? יאללה בואו. תיזהרו ממנו! לא האמינו לי. קולט, לא האמינו לי. אתה רואה את העיניים האלה? אתה רואה את העיניים האלה? הם ראו את זה בעיניים האלה. אני ראיתי את זה. הוא אכל אותה. הוא אכל אותה. אתה מאמין לי? יופי. גילה הייתה מדריכת כיתת ז', הייתה מאוד פעילה, מאוד מעורבת בשבט. הילדים מתו עליה, הייתה כמו אחות גדולה בשבט. תסתכל עליי, אבל לא למצלמה. אוקיי, יש כאילו זה שיחה, זה לא... סבבה. נעשה שוב. טוב, אתה עורך את זה, לא? משהו פה מריח טוב. גילה הייתה ילדה מדהימה, הייתה מאוד מעורבת, מאוד פעילה. הייתה מדריכת כיתות ז', הילדות מתו עליה. הייתה כמו אחות גדולה שלהם, היו מספרות לה הכל. זה היה בקיץ, בדיוק בעבודות במחנה, היינו עובדים פה בשעות הקטנות של הלילה. לקח לך שם עם גואש, ממש ככה לקראת הסוף, וצחקנו על זה. והיא הלכה הביתה להתנקות, ובדיוק החזירה לי את המפתחות למחסן. חצי שעה היו פה אמבולנסים ומשטרה, הזוי. הילדים היו בשוק, לא יצאו מהבתים, פחדו. החיים לא נתקלו בכזה דבר. ההורים לחצו כאן על השבט, רצו לסגור אותו, הבאנו פה עזרה סוציאלית, לא ידענו מה לעשות. מה לגבי הטענה שמדובר בעצם באיש זאב? תשמע, איש זאב לא נראה לי רציני. אנחנו פה בצופים, אנשים ראש על הכתפיים, ריאליים, לא יודע איש זאב, שמעתי כל מיני דברים על זה. נראה לי משהו לאומני, משהו פלילי, לא יודע להגיד. אספר לך? כשהכל נגמר חסירון חצוף, אני חושב שאתה העלבת אותי, אין לי ברירה אלא לבלוע אותך. שמע, הסיפור הוא כזה. עשיתי
בירור באינטרנט, יושב הרבה באינטרנט, אני מנסה, אתה יודע, למצוא רמזים, למצוא דברים שיכולים לפתור את התעלומה הזאת, שיט. עמק. נדליק את זה. הוא מספר שהוא היה אסיר מלחמה, איטלקי, שברח פה עם עוד חבורה שלמה של אסירים איטלקיים שהיו פה עצורים על חיילים איטלקים. כן. כן? שהיו עצורים פה בגלל מה שהם עשו במלחמת העולם השנייה. לא יודע, כנראה, לא יודע מה, בטח היו קציני אס-אס או... לא אס-אס, איטלקים. לא יודע, אני לא מדען או משהו כזה, אבל יכול להיות שזה גרם לו לאיזושהי תופעה, אתה יודע, מוטנטית. גילו שיש שם איש זאב לצורך העניין. בסדר, זה לא כמו בסרטים מה שאתה מדמיין, איש עם ראש של זאב וכל השטויות האלה, זה הכל חרטה, אבל איש קיבל גן מוטנטי של זאב, והוא לא ננשך על ידי זאב, הוא שתה כנראה מים או משהו כזה מהקיבה של זאב. וזה מה שקרה לו. והפאקר הזה מסתובב פה, אתה מבין? מסתובב פה כבר המון שנים. תשמע, אמרתי לך כבר קודם, אנשים מנסים לטייח פה את כל הסיפור הזה, להביא את זה, אתה יודע, למצוא פתרונות הגיוניים. הם לא מבינים שדברים גם לא הגיוניים, דברים שאנחנו לא מכירים אותם, קורים. מה זה, אנשים מספרים שהם ראו חייזרים, אז אתה יודע, ישר אתה, זה, אני גם לא מאמין בחייזרים, בסדר, פאק את, אבל יש דברים שאי אפשר להתעלם מהם, אתה יודע, רמזים, אז זה הכל טיוח אחד גדול. שאנשים שמנסים או לשמור את הילדים בצופים, או לשמור אותם שפויים, לא יודע, זה, או שאנשים שרוצים למכור כאן בתים בשכונה החדשה והיפה שבנו פה לפני 5 שנים, קצת אחרי שזה קרה. בנו שכונה על החורשה, אתה מבין? ועכשיו אתה מספר שיש איש זאב, שזה, וגם אם אנשים לא מאמינים, הם לא יבואו לגור שם, אתה מבין? זה מאפיל על כל המחירה של הבתים. מבחינתי כאילו אסור לבנות שם, זאת זירת פשע, זאת זירה לא משנה מה, אתה מבין? כל רמז שהיה שם כדי למצוא את מי שעשה את זה, או איך שזה קרה. אתה מבין? בנו על איזה בתים, עכשיו לך תמצא רמזים שם. כאילו אנשים לא רוצים לדעת, אתה מבין? הם לא רוצים לדעת האמת. הם חושבים שאתה סערורי. מה? הם חושבים שאתה סערורי. בסדר, אולי אני סערורי. אני רק יודע שיש כאן בעיה. שלום. למה אתה מצלם? אתם שמעתם על פרשיית האדם זאב? לא מבינים את זה. מה? לא מבינים את זה. לא, פה במתקן הלוויות הצבאי. לא. על הקניבליזם. לא. שריצ'ו פה וחוללו פה 3 גופות בשנה שעברה. לא טוב. תראה.
דבורה, אל תצעקי, דבורה. דבורה, אל תצעקי. דבורה, ששש. ששש. הגיע הזמן לערוך את השולחן, נו. כאן. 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 הוא זינק פתאום מהשיחים! רצתי! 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 הנה, הנה פה. ופתאום הוא קפץ מפה! אני רצתי! אמא. זהו, מה אכפת לך מה חושבים? יום אחד היא תבוא לקחת אותי, נכון גילי? נכון תבואי גילי? גם אתה מוזמן לבוא, אדון זאב! The nothingness. זה אימפוטנציה מה שהולך שם. חבורה של זקנים, לא יודעים בכלל מה הסכנה שמסתובבת פה בשכונה הזאת. מחפשים לי גנבים ופורצים וזה מילא, אתה מבין? מילא גנבו לך את הטלוויזיה, סבבה, אבל אם גונבים לך את החיים של הילדה הקטנה שלך, ומרעשים לה את הגופה, אתה מבין? אתה אחרי זה לא יכול להתגבר על זה. אתה לא יכול לקרוא טלוויזיה אחת, אתה לא יכול לקרוא אחרי זה ילדה חדשה, אתה לא יכול לחבר, לתפור את הגופה שלה מ8 חתיכות, לתפור אותה חדשה ולדחוף פנימה את כל הטחול ואת המיידק. יש גם אנשים שמכחישים את השואה, וגם את זה אני יכול להבין. יש את יגאל. מצד אחד אני מפחד להתקל בו יום אחד. מצד שני אני כבר די מחכה שזה יקרה. מה תעשה לו? האמת אחי, אני הייתי רוצה לדבר איתו. אני מאמין שזה לא ילך. אז צריך לעשות מה שצריך. לחתוך אותו. הלו.
נו. נו. מה? לא. לא! אני מצלם עכשיו סרט. מצלמים סרט. מצלמים בסדר, זה הרובוט שלך, אמא, נו. לא, אני לא יכול לבוא עכשיו. בסדר, אני אגיד לו. אנחנו מצלמים סרט. על מה שקרה לגילי. על מה שקרה לגילי. על מה שקרה לגילי. כן, גילי. בסדר, אני אשאל. תקשיבי, תשימי אותו, תדליקי אותו ותחבי אותו ותדליקי אותו שוב. בסדר, אבל זה שלך, מה לא רוצה שאני אעשה? אז תקראי את ההוראות. בסדר, אני אשאל אותו. ביי. את אמא שלך? ביי. אתה רוצה... אתה רעב? אני קצת רעב, כן. אז אפשר אחרי זה ללכת לאכול שארוחת ערב אצלי. מה בתפריט? לא יודע, אבל... לא יודע, אם זה לא ייתן נזין פיצה או משהו כזה. תכלס זה בטח ספגטי בולוניז.